ריקוד זוגות ואז תבואי של הראל מויאל. אנחנו מתחילים, גם הבן וגם הבת מסתכלים לכיוון התקדמות המעגל. מתחילים בצורה סימטרית, עושים מתיחה, ואחרי המתיחה הראשונה, בת עוצרת עם רגל ימין, ומהרגע הזה אנחנו הופכים להיות מנוגדים. איך זה נראה? אנחנו עושים פתח ובת עוצרת עם רגל ימין, ומכאן שנינו עם רגל ימין מסתובבים סביב ציר מרכזי. אחת, שתיים, ירידה וענפה של רגל שמאל. אוקיי? מההתחלה. החל ו, פתח ו, אחת ושתיים. יורדים והנפה וצעד תימני. מכאן אנחנו עושים תימני גב אל גב בימין שנינו. אחת, שתיים, שלוש. חוזרים פנים אל פנים בתימני. אחת, שתיים, שלוש. מסובבים את הבת, צד שמאל, בתימני גם, ולצד ימין חזרה. בסוף שני הסיבובים, הבן עושה שיוף ברגל שמאל, ובת מתחילה עם רגל ימין, ומתחילים בנג'ו, נעלה נעלה, עושים. בת אחורה, בן קדימה. אחת, שתיים, ציר. אחת, שתיים, ציר. כאן אנחנו נפרדים ועושים שני צעדים התרחקות, בן החוצה ובת פנימה. מכאן עושים כפיפה לפנים, ופונים חזרה אל הבת. שוב שני צעדים. צעד תימני מחליפים שוב מקום, ותימני מצד לצד בן בשמאל ובת בימין, והפוך. ומההתחלה. פתח בת עוצרת, ימין, ימין. דרוך שתיים שלוש, וצעד תימני. גב לגב, צעד תימני. פנים אל פנים, בת מסתובבת. שמאלה, וימין הבן משייף בשמאל. אחת, שתיים שלוש. ונפרדים. אחת, שתיים, כפיפה וחזרה. אחת, שתיים, מחליפים צד ותימניות. שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. מכאן מתחיל הפזמון. הפזמון מתחיל בכך שהבן מסתובב שמאלה והבת מסתובבת ימינה, ומיד אחרי זה עושים צד מים מים, פתח סכן, חילוף סיכול. אחר וסיבוב, שתיים, שלוש, אחת, שתיים. כאן אנחנו עושים עוד סיבוב, ומיד מחליפים מקומות בסיבוב, בין לפני הבת. זה נראה ככה. אחת, שתיים, שלוש, והחלפה, אחת, שתיים, שלוש. מכאן אנחנו עושים נעלה נעלה, בין שמאל בת בימין. אחת, שתיים, שלוש, מגיעים חזרה אל הבת. עושים החלפה, תוך כדי כריכה. אז אנחנו כרוכים את הבת, ופותחים ומושכים, בין מעלה את רגל שמאל, ובת את רגל ימין. בואו נעשה שוב מההתחלה של הפזמון. זה הולך כך. אחת, שתיים, שלוש. מים. אחת, החלפה. ונעלה, נעלה. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. בת רגל ימין מרימה. אחת, שתיים, ובן שמאל. מעולה. מכאן אנחנו עושים שני צעדי חילוף. מתרחקים אחד מהשני, שבצד השני זה ציר. וחוזרים חזרה. זה נראה ככה. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, בן עושה ציר על ימין, בת עושה ציר על שמאל. מכאן אנחנו חוזרים חזרה בעוד צעד חילוף אחד. אחת, שתיים, שלוש. מכאן הבן מסתובב ימינה, והבת מסתובבת שמאלה, ופונים, מסיימים בכך שפונים לאותו כיוון שאנחנו פונים כרגע. זה נראה ככה. אחת, שתיים, שלוש. מכאן בן נופל על רגל שמאל קדימה, על ציר המעגל, על המעגל, ובת ברגל ימין, ואנחנו עושים כפיפה קדימה. אחת, שתיים, לא. רק כפיפה. אחת, שתיים, שלוש. מכאן בן בצד ימין, ברגל ימין עושה צעד תימני, ובת ברגל שמאל עושה צעד תימני. אחת, שתיים, מסתכלים אחד על השני, ועושים אחת, שתיים, שלוש, וסיבוב, ושוב יוצאים לפזמון. החלק הראשון אותו דבר. אנחנו עושים סיבוב, שתיים, שלוש, מים, ושוב. סיבוב והחלפה, נעלה, נעלה. אחת, שתיים, שלוש. ועכשיו יש שינוי, שוב אנחנו מחליפים עם כריכה, פותחים את הבת ועומדים פנים אל פנים, ומכאן אנחנו עושים משקל, משקל, ובן ביד שמאל מסובב, אוחז ביד ימין של הבת ומסובב אותה שמאלה. אחת, שתיים, שלוש, ואנחנו עוצרים פנים אל פנים, בת לוקחת את רגל שמאל אחורה, בן את ימין קדימה, ונותן לבת לעבור לפניו ברגל שמאל. ושוב אנחנו עושים משקל. משקל, מסובבים את הבת, כופפים אל הבת ונותנים לה לעבור.
הריקוד מסתיים בצעד תימני, צעד תימני, מים אחורה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע וסיבוב. הריקוד מתחיל מההתחלה, פתח, עצור. זה הכל. אני יוצא למסע של חיים לחפש אותך, והיא בלתי מושגת, אולי איננה. כל השירים הם רק עליה, כותבים לי, מציירים את דמותך. באריכות של זמן ונצח, אבל בסוף אמצע אותך. ואז תבואי, תבואי אליי, לבושה בשמלה לבנה. בשמלה לבנה